2011, המועדון המגה בר כאן ברחובות חוגג ובגדול את השקת הסינגל של הזמר היוצר וכולם יפים, אין אחד שרוקד כאן מהתמונה תלך. מזל טוב ליואב, הנודע, אוהבים אותך. אני בטוח שעוד השיר החדש, עוד הפעם הוא יפציץ איתו. אוהב אותך, הראל יעיש, איסיק סיפיניה, אוהבים אותך. המון מזל טוב. יואב אליאסי, אתה חבר טוב, מזל טוב. שיהיה לך בהצלחה ממני, מקורל הקטנה, מרוחה, מעידו ומאבי. מי זה ממני? הוא יודע מי אני. מזל טוב, יואב. הסינגל החדש. אחלה שיר. מזל טוב לאור לצל. על הסינגל החדש. מזל טוב הצל. מזל טוב גדול על הסינגל החדש. גדול, חתיך הורס. הרבה מזל טוב ליואב. יואב על הסינגל החדש. הרבה מזל טוב. אהבנו את הסגנון, אהבנו את הכל. אהבנו הכל. יואב זה כוח, יואב זה כוח, יואב זה כוח. מתוקה, אותי מדליקה, ורק איתך שוב מרגיש אהבה, כמו חלום, עלייך חושב, לא יתעלם. המון מזל טוב על הסינגל החדש. אני יכולה לך על הכל. יואב, איך המון הרבה הצלחה ואהבה. המון הרבה הצלחה. יואב, אנחנו אנשי המעבדה אוהבים אותך, אתה חלק בתוך החלק. אני כוח אישית אוהב אותך, וההתפתייה הזאת רוצה לומר לך מזל טוב. המון הרבה. מזל טוב על מת עליך נשמה, רק בהצלחה עם הסינגל, יאללה בלאגן! סוף הדרך. אתה עובד המון, אתה השם הנרדף למעבדה. בוא תסביר לנו באמת על הסינגל החדש של יואב. זה שיר חדש שהוא לקח בהשראה מהמעבדה, שיר על תל אביב, שהוא לקח את כל הבילויים שלו פה מהמעבדה, אוקיי. והדביק את תל אביב על הבילויים פה. אוקיי, זה שיר קצבי או שקט? שיר מדהים, שיר קצבי. כי כולם אמרו שם שהוא שקט. אז לא, הוא שיר קצבי. הוא שקט בוא, ברמיקס. אתה נשמע לך אותו פה? לא? יש לי אותו ברמיקס. סינגל החדש, אנחנו הורגים פה את ההשקה. אהבת את השיר? טוב אורן, אני אגיד לך, יואב, אליאסי הצל, עשית סינגל מטורף, עשית השקה מדהימה, המעבדה מפורקת בזכותך, אוהבים אותך, תמשיך, תצליח. ואיך השיר, יפה או לא? מטורף. הוא קצבי או שקט? קצבי ביותר. רגע, מאוד ברכות. תודה שבאתם. מאוד ברכות. תודה שבאתם. מאוד ברכות אותך על הסינגל. תודה שבאתם. מאוד ברכות אותך על הסינגל החדש. תודה המעבדה חוגגים את השקת הסינגל של יואב אליאסי. תודה שבאתם. כולם אמרו שהוא שיר קצבי שקט מהמם. שמעת אותו? כן. נגנו אותו עכשיו. לא פה. יואב אליאסי, סינגל חדש, מעבדה רחובות.